יאללה, הייתי חי, עכשיו מצלמים אותך, זהו. בוא נראה כמה זמן לקח לו לפתור את החידה הזאת. מעכשיו, מהסוף. אללה, זה לא קורה. מה שקרה נדמה? תשמע, אני באמת לא מבין. תראה, הוא לוחץ על כל הדברים חוץ מזה. נכון, לא משגע. נכון. זרוק את העצית, אחרי את הטמבל, זרוק את העצית על הזכוכית ואז זכוכית תשבר בה. כן, איזה טמבל. טמבלו. לזרוק את מה? את העצית. איך אני יכול לזרוק? מכה שימני, מכה שימני, הטמבל. זה שבור. לא, חגי, בבקשה, אני מתחנן. נו, מה עושים באמא שלך? לא, אתה לא רוצה. לא, זה לא קורה. תוכנית בידור, אני לא יכול. חגי, אתה לא רואה את הפתח בדלת. זהו, סיימת את המשחק, יתם. נו, אבל מה אני עושה עם זה? הפתח, איפה שנכנסים החתולים. אתה לוקח את הרגל של השולחן ושובר איתה את הצרוכית. אתה לא אומר, אל תגיד. שכירה מנסה. אתה לא יכול. לא נכון. לא נכון, זה כזה מצחיק, אני לא יכול. לא, הוא לחץ על הכל חוץ מן, כאילו הוא עושה לך מה נעם עובד עלינו, איך הוא עובד עלינו. ליאור. מה? לא. טמבלו. לא, זה לא קורה. תודה רבה! אבל אני לא אצליח, לא אצליח, הוא טמבל מדי. לא, אל תגיד לי שהוא חושב ש... לא, סוף סוף הוא הבין. סוף סוף. לא, חגי, אני לא יכול, די, אתה עובד עליי, תגיד לי. זה מופיע לך מול... מה? מה? לול! מה? איך עושה את זה? יצא לי בפוקס נודר. מה? מילה שלו. זה יצא לו מפוקס, אני ראיתי, אני אפילו לא שמתי לב שהוא... זה עכשיו הוא לא יכול, זה. אימא לב, אין מצב. חגי, 19.92, זה רשום לך. הוא ידע את זה, הוא ידע את זה, עושה בכוונה. נשפע על יום. הוא שם את השתיים, ואז שם את התשע ותשע ו... נשפע על שלום נשפע. אין מצב, אתה יודע מה הסיכויים שאתה יודע לך יש מספר? כן. אחי, יו. זה 1 ל-10,000. ואה, תגזים. לא, זה 1 ל-10,000. כמה מספרים יש? 9,999. לא, אבל יש רק 4 מתוך זה, 4 קרוב, וואו. זה לפחות 1 ל-10,000 מספרים. 1 ל-10,000 מספרים. אחי, אני באמת סתם פלטתי מספר, נשבע לכם. יואו. אין סיכוי. מותן, זכית בנוטו, חגי. לא. אה, הבנתי מה עושים. אין לך, חגע, אתה עובד עלינו, נכון? אתה לא באמת. לא, לא נכון, לא אשכרה. איזה מטורטור. זה לא קורה, הוא אשכרה חשוב. אז מה אפשר לעשות את זה, ואימא שלך? הוא תמיד עושה בדיוק ההפך עם מה שכולם חושבים. עדי, אתה מקליט? כן, אני מקליט את הכל, זה לא מקליט. אני ואתה עובדים להסתלמת על זה עוד חצי שנה. מתי מסכם. אני דפוק, אני לא זאת. סיימת, מטומטם. חי, אתה טמבל לגמרי. לא, זה לא, הוא שוב פעם עושה את זה. אתה צריך להניח את התמונות על הזה, איזה טמבל. את מה? את התמונות, תיקח אותם, אתה למה? אתה עובד עליו, הוא צריך לקחת את הכרית של הספה ולזרוק עליך. די, חגי, שמע, אתה גמרת, זהו, אתה סיימת, אתה פשוט מטומטם. מה אני עושה עם המספרים האלו? מה לא הבנת? מה קשה להבין? עד גדע, אני רואה. הוא תמיד לוחץ על זה במקום. כולה חשוב. על זה אולי אני צריך ללחוץ, מה? מה עושים? איזה טמבל, אתה צריך להניח את זה. רגע, חגי, תספור מאחד עד שש. שש. עכשיו תגיד לי שהוא עובד עליי, אני מתחנן, תגיד לי שהוא עובד עליי, סתם, 1, 2, 3, 5, 6, אבל למה? הוא עדיין לא הבין, הוא כאילו עדיין לא הבין. הוא הבין, נכון? תגיד לי שהוא הבין. הבין.
אין סיכוי שהוא לא הבין. אם אני לא הבנת, אתה באמת מזומתם, אתה... על מה ללחוץ? מה? מה עושים? לא, הוא לא הבין. אני באמת שאני לא הבנתי. אין תודה. פה מ-1 עד 6. מספר? 1, 2, 3, 4, 5, לא יודע, לא יודע. 1, 2, 3, 4, אני לא יכול, מטומטם, אני לא יכול. לא, זה לא קורה, זה לא קורה, יאללה. איי. תראו את הכותרת, תראו את הכותרת. אוי, שוב, חגי, תספור מיכל עד חשש. תיכנס לפיתות ותספור. תיכנס לפיתות ותספור מיכל עד שש. לא. מה לספור מיכל עד שש? לא, זה לא קורה. ליאור, אתה מסתכל על זה? כן. ואת הזוועה? גם. תספור מאחד עד שש. מה לספור מאחד עד שש? לא, הוא לא מבין. אני באמת שאני לא מבין. יוחו. לא יודע. לא, זה משהו מפחיד. הוא ניחש קוד מאחד לעשר אלף, אבל הוא לא מבין, יותר מזל משכל. הוא ניחש קוד של 1 ל-10 אלף, אתה יודע מה זה לקחות? אין מצב, הוא עובד עלינו. אתה עושה לנו מתיחה, נכון חגי? לא. עכשיו אתה תגיד, עמדתי עליכם, נראה לכם? סתם אחי, הנה 1, סתם. לא, אין מצב. ועוד היום הולך לישון. הוא שוב, תראה, מה הולך לישון? אתה תזיר, אתה, איך זה לא מצחיק אותך? הוא עדיין לא השיח. מה? מה צריך לעשות? מה, 1 פה, 6 פה, 3 פה, 5 פה, תספור מ-1 עד 6. מה לספור מ-1 עד 6 מ-1? את הפיצות, תספור. יש פה 6, מה אתה רוצה שאני אעשה? לא, הוא עדיין לא הבין. זה לא קורה, זה לא קורה. תסתכל שם בצד, רואה את המספרים? זה? יפה, יכול להיות אחד עדיין מ-1 עד 6. הוא עדיין לא הבין. תודה. תודה, הוא הבין. הוא הבין, ליאור, הוא הבין. וואו, הוא הבין. הוא הבין. עכשיו הוא לא יודע איך לפתוח את זה. איך פותחים את זה? מה עושים עכשיו? צילמתי את זה, לא יכול. אני יודעת ככה צילמתי את זה.